אז הבטחתי סרטון על זה שלוויזרד יש יותר סיכוי להשיג את ויקטור ומבניאמה מאשר להגיע לפלייאוף, והנה הדוגמה. בבקשה חברים, נכון לרגע זה הוויזרד נמצאים במקום השביעי מהסוף בטבלה, ויש להם סיכוי של 6.8 להשיג את הבחירה הראשונה, ובאזור ה-30% להיכנס לטופ 4. בהתחשב בטבלה כרגע של ה-NBA ובאיך שהוויזרד נראים, לא בדיוק נראה שהם בדרך הנכונה. אם מסתכלים על התחזיות של ESPN, אפשר לראות שהאחוזים שלהם, הסיכויים הסטטיסטיים שלהם להיכנס לפליין רק זה 6.7, זאת אומרת יש להם בדיוק 0.1 פחות אחוז מאשר להשיג את ויקטור ומבניאמה נכון לרגע זה. והשאלה שנשאלת זה, אם הסיכויים שלהם כל כך נמוכים, למה לא לנסות רגע להשבית את פורזינגיס, את ברדלי ביל עד סוף העונה, ולנסות לתפוס איזשהו מקום יותר טוב לקראת השנה הבאה, בשביל להשיג בחירה יותר גבוהה? כי אתם יודעים, שחקן בטופ 4, הם יביאו איזה שחקן שאולי יכול לעזור להם בטווח המיידי ולטווח הרחוק, וכנראה חרבו לו את הקריירה עם מחלקת הפיתוח הנוראית שיש להם שם, כי הם לא הצליחו לפתח אף שחקן. וגם קיספרט שעכשיו מתחיל לפרוח קצת יותר בתקופה האחרונה, זה שחקן שיותר פיתח את עצמו מאשר אני יכול לתת קרדיט לצוות הפיתוח של הוויזרדס. אגב, מסתכלים על התחזית של הפלייאוף, היא אפילו הרבה יותר פסימית, כי יש להם 0.8%, וגם אז, אתם יודעים, בסוף הם צריכים לנצח שני משחקי חוץ, במידה והם איכשהו יצליחו לעשות איזשהו פוש אחרון בשביל להגיע למקום העשירי ולעוף בסיבוב הראשון נגד מילווקי, אם יצליחו לנצח את שני המשחקים האלו. אז ככה שאני לא יודע באמת למה יש להם להשקיע לקראת ההמשך. אגב, באתר נוסף שנקרא 538, זאת אומרת זה גם אתר שמייצר סימולציות שמנסות לחזות מה יקרה, הראיתי את זה גם אז בתקופה של המונדיאל למי שזוכר, אפשר לראות שכאן הוויזרדס מקבלים סיכוי של 2% להגיע לפלייאוף, אינדיאנה קצת מאחוריהם, אבל בור, בפועל, בתכלס, גם אם הצליחו לעשות איזושהי דחיפה סנסציונית לקראת המחזורים האחרונים והמשחקים האחרונים של הפלייאוף, אני לא רואה אותם באמת עושים משהו אמיתי עם זה בשלב הבא. מנגד, אם הצליחו להבטיח את המקום שלהם איכשהו במקום השישי על חשבונה של פורטלנד, הם מעלים את האחוזים שלהם לקבל בחירת טופ 4 מאזור ה-30% לאזור ה-40%, יותר באזור ה-67%, משהו כזה. אבל ככה או ככה, יש להם סיכוי הרבה יותר גבוה לקבל בחירה יותר גבוהה, וזה רק ממחיש כמה הכישלון שלהם עצום השנה. הם אשכרה קבוצה שניסתה לנצח ולהגיע לפליין ולפלייאוף, ותראו איפה הם סיימו. זה כישלון של כולם, בין השחקנים לצוות אימון, להנהלה, באמת כישלון אדיר של הקבוצה הזאת. יש כאן קבוצות שאפילו לא ניסו לנצח באותה מידה, והיו בטוחות שהן הולכות לכיוון טנקינג, ועדיין נמצאות מעליהם בטבלה, כמו לדוגמה אינדיאנה שכרגע היא בשוויון איתם, ויוטה שהיא הרבה יותר קרובה לפלייאוף. בקיצור, הגיע הזמן של הוויזרדס להודות בטעות סוף סוף, להוציא את הטנקים ולנסות איכשהו לשים את היד שלהם על ומבניאמה, כי תחשבו איזה win-win situation זה יכול להיות, שהוא גם יחליף את פורזינגיס וגם יהיה לנו מעקב דיה ומעקב ויקטור בסרטון אחד, במקום שנצטרך לפצל את זה. קלאסי.